שלום וברכה. אנחנו בעזרת השם היום, ככה שיעור אחרון בספר באר הגולל שנה מערה. אנחנו נמצאים בבאר השביעי, אצלי בעמוד קמ"ו. דיבור המתחיל הוא בפירוש נתנו שם. אז במהדורות חדשות, זה בעמוד קפ"ו, סליחה, הוא בפירוש נתנו שם. ובאמצע כמובן. נמצא כי בני אדם נחלקו לשלושה חלקים, אחר כך הוא בפירוש נתנו שם. טוב. אז במה אנחנו עוסקים? באופן כללי, כן, המהר"ל סקר את הנושא של יחס חכמינו, זיכרונם לברכה, אל הגויים. כאשר ראינו את הדין הלכאורה מקומם של שור של ישראל שנגח שור של אקום, כן, אז השור של ישראל פטור. לכאורה יש פה אבל הזועק לשמיים. אומר המהר"ל, הגדיר המהר"ל משהו מאוד מאוד עקרוני. אומר המהר"ל, דע לך, יש בעולם שלושה סוגים של אנשים. יש את היהודים, קרובים לשם יתברך. יש את הגויים. הגויים נקרא להם, מה הגויים, אלה שמכונים בתורה גרי תושב, כן? והם בעצם הגויים שאנחנו נמצאים בקרבם בדרך כלל, דהיינו מוסלמים, נוצרים, דהיינו גויים שמקיימים שבע מצוות בני נוח, פחות או יותר, אבל בעיקר יש להם אמונה בבורא יתברך, והם לא עובדי עבודה זרה. זה לא דווקא יש שבע מצוות בני נוח, זה יותר האמונה באליך. כן, יותר האמונה באליך, כן? והדבר השלישי זה אלה שהם עובדי עבודה זרה. אומר המהר"ל, דלך, סתם גויים בתורה, או אפילו בימי חז"ל, זה החלק השלישי. אז אלה שעובדים עבודה זרה, בעצם אנשים שאין להם רסן מוסרי, כן? בעצם אין יחס של אהבה ואחווה עם אותם האנשים האלה, אז באמת אותם האנשים האלה, אז אצלם איך דנים? אז אצלם אין חובת שמירה על השור, אז למה שאנחנו ככה נדאג להם? אבל התורה אמרה צריך לדאוג. נכון, התורה אמרה כי תראה את שור, כי גוח שור איש את שור רעהו. אז מי זה רעהו? אז רעהו, בוא ניתן הפרשנות הרחבה. אז רעהו זה היהודי, ורעהו זה גם הגוי שיש לך משהו משותף איתו. מה זה המשהו המשותף איתו? הוא מאמין בבורא כמו שאתה מאמין בבורא, אז זה רעהו גם כן. אבל, אז זה התורה מחייבת אותך, ההנהגה של אהבה ואחווה. אבל גוי שהוא בעצם מנגד אל הבורא יתברך, חלילה וחס, אז הוא ודאי שלא עושים לו הנחות. אז אלה הם דברי המהר"ל. עכשיו, פה המהר"ל בא והולך להוכיח את שיטתו מדברי חז"ל. כי עד עכשיו זה מה שהוא אמר. אולי הוא סתם מייפה את דברי חז"ל. בא המהר"ל ומסביר, ובפירוש נתנו שם הסיבה הזאת. אם תסתכל בסוגיה שבבא קמא, אתה תראה שמה שאני אומר לך זה הסיבה. שהרי, מה אמרו שמה בסוגיה? מפני שאינם מקיימים שבע מצוות בני נוח שנצטוו עליהם. מה התורה, מה הגמרא אמרה? ראה ויתר גויים. כלומר, אומרת הגמרא, ראה הקדוש ברוך הוא ש... האומות לא מקיימים את שבע מצוות בני נוח, התיר ממונם לישראל. זה לשון הגמרא בבבא קמא. דהיינו, בגלל שמתנהגים בצורה לא מוסרית, אז אנחנו לא מחויבים להתנהג איתם בצורה מוסרית. אנחנו לא צריכים להיות, כמו שאמרנו פעם שעברה, יותר צדיקים מהאפיפיור. כן, עד כמה שהביטוי הזה נורא. עכשיו, כי בני נוח נצטוו על העבודה זרה ועל ברכת השם ועל הרציחה ועל הריות ושלא לגזור ולדון בין איש לרעהו ועל איבר מן החי שלא לחתוך ממנו איבר ולאכול אותו, שזה אכזריות גדולה מאוד, והם לא שמרו. כלומר, כל הדברים הבסיסיים, אנושות בסיסית, לא שומרים עליהם. לכן בעניין זה, כאשר ממון שלנו מזיק את שלו, הם חייבים לשלם. וכן פירשו התוספות בפירוש, וזה לשונם של התוספות בסוגיה, התיר ממונם, משמע דווקא בעניין זה שנגע השור שלנו לשור שלהם. כלומר, אומר תוספות, זה לא שיתים ממונה, מותר לך, אתה הולך ברחוב, אתה רואה ממון של גוי, תקח אותו. חס ושלום, זה לא הכוונה. אלא הכוונה היא, אם הזיק בלא כוונה,
אז אין חיוב תשלומים, דווקא באופן הזה. הרי לך, כי בשביל שלא קיימו שעמדות שמצאנו בכתוב שיהיו עובדים לזולתו לדברך, ומכל שכן שלא מקיימים שאר מצוות, בשביל כך אמרו שהתאים המונן בעניין זה, כאשר נגע שור שלנו לשור שלהם. ומשמע מזה, שאם היו מקיימים שם מצוות, לא היה להם דבר זה. אומר המהר"ל, תראה, אם הם מקיימים שם מצוות, אז אין דין כזה. רק בשביל שאינם עובדים, השם יתברך לכך משפט שלהם כך. ומכל מקום, לגזול מהם, אסור. כלומר, מה שהתארנו, זה שאין חיוב תשלומים במקרה הזה. אבל לקחת מהם כסף, זה ודאי אסור. כמו שפרשו התוספות דווקא של מוזר על איזה כממון. הפטור הוא דווקא מאזק אמור. וכן, מה שאמרו במסכת דברי המציאה שונת, עקום ומזלות מותר, דכתיב לא תונו איש את עמיתו. את עמיתו בתורה הוא מצוות, כן? אבל עקום, אדם מותר לך להונות אותו. עכשיו שימו לב, מה נקרא מסביר המהר"ל? דבר זה מדבר. כאשר אדם בוחר דבר לחברו ונמצא שנטענה בשטות, צריך להחזיר לו. הדין הוא אצלנו. שאם מכרת קצת יותר יקר ממחיר שוק, כן? אז אתה צריך להחזיר את המחיר. למשל, כולם מוכרים מצלמה ב-300 שקל. זה המחיר בכל החנויות. האחד מכר ב-400 שקל. מכר ב-400 שקל, לא, נגיד שטות. נגיד שטות זה, שטות מ-300 זה 60 שקל, כן? שטות מלבר, שטות מאיזה, כן? אז 60 שקל, אז כולם מוכרים ב-300, והוא מוכר ב-360. יפה, טוב. מה הדין? צריכים להחזיר לו את העונה, להחזיר לו את ה-60 שקל. עכשיו שימו לב. אבל גם, שלא ידע מוכר בעצמו בשעה שמחר. עכשיו, הדין הזה הוא דין מאוד מיוחד. נגיד שהמוכר הוא מכר 360 כי הוא חשב שזה מחיר הגון. זאת אומרת, הוא לא מדובר על מוכר שהוא רמאי, אלא הוא פעל בתומו. אני אוכל להוסיף גם כן עוד משהו. והלוקח, הוא קנה והוא מרצונו, אף אחד הרי לא כפה אותו לקנות. מכל מקום צריך להחזיר לו ההונאה כשנודע לו שניתנה, כמו שהוא מפורש ומבואר בדברי חכמים. עכשיו, זה דין שהאמת היא שהוא דין מאוד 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 מחודש. ודבר זה החכה יתרה וחומרה גדולה. מה שלא נמצא במשפט האומות. עכשיו, הדבר הזה הוא ודאי שלא נוהגים ככה הגויים. שמשפט בני אדם, כיוון שקנה, אגב שניתנה, אין צריך להחזיר לו. הרי בכל אומות העולם, אם בן אדם קנה מכונית יקר, יבוא אל השופט ויתן, קניתי ביקר, מה יגיד לו השופט? והיה שלך, למה לא בדקת לפני כן מה? המחירים. כלומר, לפי דיני המשפט אומות העולם, גם אם ההוא מכר ביודעין ביותר יקר, קונות שלא הייתה כפייה על הקונה, מה יגידו לקונה? אדוני, בעיה שלך, תעשה השוואת מחירים. אצלנו, כן, יש מקרה בגמרא מאוד מיוחד. יש מקרה בגמרא שאפילו שהאחד, הקונה ידע שיש הונאה, והמוכר לא ידע שיש הונאה, מה הדין? צריך להחזיר את ה... כלומר, התורה פה חייבה איזושהי החרקה מאוד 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 גדולה. עכשיו, ממה? מהונאה. מה זה הונאה? אני רק פותח סוגריים עכשיו, זה לא קשור לסוגריים, אבל רק להסביר את היסוד. כלומר, דין הונאה זה לא דין של הטעיה. כי מדובר, גם אם לא הייתה שום הטעיה, יש דין של הונאה. אז מה זה דין הונאה? דין הונאה, רבותיי, זה דין של צער. אנחנו יש לנו שני סוגים של הונאה, נכון? הונאת ממון והונאת דברים. אז מה זה הונאה? לא תונו. מה זה לא תונו? לא תצערו. אלא יש שני סוגים של צער. יש צער בממון, איך אומרים? הוא עקץ אותי, כן? כלומר, הוא לקח לי ממון ואז מה? עבדו עליי, כן? או לאו דווקא עבדו עליי, איזה טיפש אני, שקניתי פי שתיים מהמחיר. אז מה אתה מרגיש שהוא צער? אסור לך לצער יהודי. או בממונו, או בדיבורים. זכור נא מעשיך הראשונים,
כשהייתה, לפני שהייתה, כשהייתה פרחח, יושב לך על הגדר במקום ללמוד תורה. טוב, עכשיו הוא חזר בתשובה, הוא ראש כל מיני הגולה, תעזוב אותו בשקר. כן? צריכו להזכיר. למה? כי אתה מצייר אותו. אז יש לך צער בממון צער? עכשיו שימו לב, זה מה זה? איזה עדינות נפש נדרשת מהיהודי. אתה צריך להיזהר לא לגרום לבן אדם צער על זה שהוא טיפש. כלומר, הוא טיפש. הוא באמת לא בדק את המחיר. עדיין, אתה צריך לגרום להיזהר שלא יצטער על זה שהוא טיפש בגללך. עד כמה התורה החמירה. טוב, למי נבקש להחמיר במצב כזה? התורה החמירה כמו שנמצא בפירוש. ודווקא שהוא אמיתו בתורה ובמצוות דורר. התורה חומרה כאלה, על מי הטילה? על... כן? אנוש כערכך. כן? על בן אדם שהוא במדרגה הרוחנית שלך. מה? יפה. כלומר, אל תלמד מפה שחכמים התירו לגזול ולעשוק את הגויים. זה לא נכון. התורה לא התירה לעשוק את הגויים. התורה לא חייבה לנהוג בגויים במידת רחמים שהתורה מחייבת אותנו לנהוג בחברנו היהודים. מה שנמצא בדברי חכמים, כאשר שבגויים ארום, טוב שבנחשים רצות את מוחו. טוב, עכשיו, הנה, גמרה עכשיו, מה שנקרא נוקאוט, כן? אז פה כתוב, הנה, טוב שבגויים ארום. איך תפרש את זה, הרב המהר"ל? הנה, אתה רואה? החכמים שונאים את הגויים. אפילו לא דבר זה, מפני שאמר טוב שבגויים הרוג, והיינו אפילו אינו עובד אלילים, כי אותו הוא טוב שבגויים. עכשיו, קודם כל אומר המהר"ל, תראה, אני לא אגיד לך שמדובר פה על עובד עבודה זרה, כי כתוב טוב שבגויים. אז לכן, פה אי אפשר להגיד מה שהסברתי עד עכשיו, ולכן מה? ולחרן בכורת אתה צודק. ואם כדבר זה אין ראיה כלל, כי פירוש טוב, שאותו הגוי רגיל שעושה לו טוב, מכל מקום, כיוון שעובד אלילים הרוג. הוא אומר, עדיין זה לא אומר, יכול להיות שטוב שבגויים הרוג, הכוונה היא, גם אם הגוי הזה הוא טוב איתך, היות והוא עובד עבודה זרה, אז תהרוג אותו. ולעולם אני אגיד לך שמדובר פה על איזה גוי על גוי עובד עבודה זרה. אבל, אפילו אם נאמר שלשון טוב שבגויים משמע שאינו עובד עבודה זרה, אבל אומר המהר"ל, אני מוכן ויותר באמת מסתבר לומר שמדובר על גוי שהוא מה שנקרא הגון. דהיינו, הוא... יש לו אמונה, כן? יש לו רמת מוסר מסוימת, זה בסדר. הרי הוציאו זה ממה שכתוב. עכשיו, בואי תסתכל מה המקור של הדין. רבי יונה, זה בשבילך. עכשיו זה בשבילך. אומר המהר"ל, בוא, אם אתה רוצה להבין טוב את דברי חז"ל, תסתכל באיזה פסוק הם למדו את הדין. באיזה פסוק הם למדו את הדין? כתוב, ויקח 600 רכב בחור וחור רכב מצרים. בשביל מי היה הסוסים? כן? אז איך היו, ממי היו הסוסים שלקחו אותם כדי ללכת לרדוף אחרי בני ישראל, להרוג אותם בים סוף? אם תאמר משל ישראל, אם תגיד שזה סוסים של ישראל, והרי כתיב גם מקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה, אף הפרסה, הכוונה פרסה של סוסוס, כן? כלומר, אף אחד לא נשאר. אם תאמר משל מצרים, והכתיב היה מאוד כל מקנה מצרים. משל מי היו? אז ממי היו הסוסים האלה? תשובה, משל הירא דבר השם, שנאמר, הירא דבר השם, הניס. כלומר, הגויים היראים את השם, אלה שהאמינו, הם אלה שהיו להם סוסים. ואותם הסוסים, הם אלה ששימשו למה? למלחמה נגד הישראל. מכאן אמר רשב"י, טוב שבא גויים הרב. עכשיו, אז... מה המקור? זה מקור בפסוק הזה. אומר המהר"ל, הוא פירושו טוב שבגויים הרוב במלחמה. כלומר, מה הכוונה טוב שבגויים הרוב? כשאתה בקרב, יש מלחמה עכשיו, אז אין רעים וטובים. כלומר, אתה לא מתחיל לבדוק אם הגוי שלפניי הוא גוי צדיק או שהוא גוי רשע. הוא במלחמה. אז במלחמה... אנחנו צריכים להכריע את הקרב. הוא נראה לך טוב, אבל הוא אויב שלך. הוא אויב שלך. מה הראיה? שגם הבן אדם הטוב הוא אויב שלך. מה הראיה? אותו המצרי הירא דבר השם, הוא זה שהתנדב סוסו כדי לרדוף אחריך להורגך.
להכין במלחמה, אל תתחיל להגיד, אבל ראיתי, זה גוי אגון. הוא מאמין. הוא נוצרי, הוא מוסלמי. זה בן אדם אגון. לא נרחם. לא. כמו שהיום מצרים, שהיום מצרים מצירים את ישראל והורגים אותה. אין לך מלחמה יותר מזאת. והטוב שבגויים, כן? איך אגב, אומר המהר"ל, שימו לב, אין לך מלחמה יותר מזאת ממה? שמצרים, כלומר, שימו לב, לכאורה אפשר להתווכח. באמת הייתה מלחמה בין מצרים לבין ישראל? איזה מלחמה הייתה? לא הייתה מלחמה. אומר המהר"ל, כן הייתה מלחמה. הם כל הזמן מנסים... טרור. עושים לנו טרור, כן? הם כל הזמן, המצרים, לוקחים לנו את הילדים, מחייבים אותנו עבודות פרך, זה מה זה? זה מלחמה. כלומר, אתה לא צריך לחכות שיבואו איתך בטנקים, גם עפיפונים, זה מלחמה. גם עפיפונים זה מלחמה. והטוב שבגויים, אין ראוי לרחם במלחמה. במלחמה אין רחמים על האויב. שאם ייפולו בידו, לא יהיה הגוי מרחם עליו. שלא יהיה לך אשליות. אם תהיה אצל משלחי עפיפונים, הם לא יגידו, זה יהודי טוב, נרחם עליו. מה יעשו? ירגו אותו. לכך, אל ירחם עליו. לכן אתה, אל תרחם עליו, אויב. שלא יבוא אליו רע מאותו גוי עצמו. כן? ידוע סיפור שירדת על המדי, נכון? שריחמו על אותו הערבי הזקן. אמרו ערבי זקן. אמרו מה? נהרוג ערבי זקן? מה יעשה לנו? ריחמו עליו. מה עושה אותו ערבי זקן? הלך הזיק את כל הכפר. מי מת? 35 חיילים שלנו. זה בדיוק מה שכתוב פה. טוב שבגוי. הוא טוב, הוא ערבי מבוגר, עושה ככה, אומר על הרגבר. מה? מאמין? מה שאתה לא רוצה. והוא באמצע רמדאן עכשיו. אז מה זה אומר? אבל הוא עכשיו רוצה להתחבר מלחמה. והוא האויב, הוא במלחמה, הוא לא ירחם עליך. גם אתה אל תרחם עליו. כיוון שהוא במלחמה. כמו שאני מצלם שהגוש היה טוב כאשר באו המכות, מכל מקום, לבסוף השילו סוסים שלהם לרדוף אחרי ישראל. שמזה תראה שאין שום גוי טוב במלחמה. ועל זה אמרו טוב שבגויים אבוא. בסדר? אז המהר"ל, שימו לב, הוא מסביר לנו מה זה, שיש בעצם הבדל גדול בין מה? מה הוא בא להסביר? הוא לא בא עכשיו להדגיש את המלחמה. זה גם נכון שבמלחמה יותר טוב שבגויים הרוב. אבל מה שהוא בא לשלול בעיקר, זה הפירוש שכאילו דמם של הגויים הוא הפקר. המהר"ל בעצם סובר, חלילה וחס, זה ממש לא נכון. דמם של הגויים הוא בכלל לא הפקר. אבל יש מה שנקרא סוגיה אחרת לחלוטין, שהיא נקראת סוגיית מלחמה. במלחמה, כמו במלחמה. הוא כבר מפורש זה במרדכי בפרק אל מעמידים וזה לשונו, הגויים לא מורידים. כלומר, כתוב שהגויים לא מורידים. כלומר, אתה עובר ליד בו, יש גוי. אל תיתן לו מרפק ותפיל אותו לגוי. לכאורה, אם טוב שבגויים הרוק, הפוך. אתה עובר ליד, איך אומר זה? בור. בור, יש פה גוי, תעשה ככה. תגיד, סליחה, אני אלך להביא סולם. כן? לא. לא, לא מורידים. עכשיו, אומר המרדכי, ומי הוא במלחמה? בקידושין, טוב שבגויים הרוב. אומר המרדכי, זה באופן רגיל. באמת, אנחנו לא מייחלים להם שום רע. אבל במלחמה, על זה נאמר טוב שבגויים הרוב. אם כן, אומר המרדכי, המהר"ל, אל תגיד שאני בא ומחדש חידושים הומניים. אני אומר לך מה שכתוב פה במרדכי. איך זה מסתדר לכאורה עם, יש בשמואל פרק ל' של דוד המלך, יציג לנו שהוא, יש שם אותו נער שהוא, הוא כן כביכול... הוא נתן לו לאכול, כן, ונתן לו על ליבו וכו', כן. אז מה עשה אותו נער באמת? נראה להם את החמור. הוא נראה להם, איך יכול להיות? נחמו עליו. מה? נו, אז בגלל שריחמו עליו, הוא מכר את אבא שלו ואת אמא שלו, הנער. אבא ואמא שלו, זה המליקי שלו. לא מדובר על אותה אומה. מדובר בנער שהיה שם, לא מאותה אומה. אז הוא לא האומה שאתה איתך במלחמה. לא, וגם אם אין הכי נער, אתה משתמש בו ל... נכון, חוץ מזה, במלחמה כמו במלחמה.
יש שיקול דעת, דיברנו על זה עם רבנו יונה פה הבוקר, כן? שהכלל הוא שבאמת במלחמה אז טוב שבגויים, אבל כמובן זה תלוי בשיקול הדעת של המפקד בשטח. כלומר, מהם שיקוליה הקרב, כן? האם פה מודיע. שווה לרחם או לא שווה לרחם. אבל הגבייה היא, יש פה שתי גביעות, קודם כל גבייה הלכתית, שבמקרה של מלחמה אין, זה לא רצח, זה מלחמה. זה, כלומר, כללי מלחמה הם כללים שונים, זה דבר אחד. דבר שני, יש פה היצע של חז"ל אומרים לנו בעצם, טוב שבגויים הרוב. כלומר, תיזהר עם הרחמנות היהודית שלך, היא עלולה להיות מסוכנת. דע לך, הוא לא ירחם עליך. כן, זה מה שאומר לנו רש"י בחומש, כשכתוב שהכהן משיח מלחמה בא ומזהיר את העם, כן? והוא אומר להם, הביטוי ברח לי, אבל הוא אומר להם, אתם באים אל הגויים. אומר רש"י, מה אתם באים אל הגויים? ברור שהוא אומר, אתם באים אל הגויים, אתם לא באים אל ישראל. כי כשאתם עשיתם מלחמות נגד ישראל, אז מצאינו בנביא שכשהיו עושים מלחמות בין ישראל לבין יהודה, היו מרחמים אחד על השני. אבל אצל הגויים לא ירחמו עליכם. לכן מה? לכן אל תרחם. כי אם אתה תרחם, אתה תשלם מחיר כבד. לכן אל תרחם. כן? אז זה בעצם העצה של חז"ל. כלומר, חז"ל אומרים לנו, דע לך, הם לא מתנהגים במטבע שאתה מתנהג. אתה מתנהג ברחמנות. יהודים רחמנים בישנים וגומלי חסדים. גם כשחייל יורה, כן? וזה מוצדק לחלוטין, עדיין יש לו איזשהו צביטה בלב. בריאה של הקדוש ברוך הוא. חבל שלא חזרו בתשובה, כן? וזה באמת הדבר, הרחמנות היהודית, שוודאי היא דבר חשוב מאוד וטוב מאוד. צריך להיזהר, לפעמים זה מסוכן. לכן אומרים לנו חז"ל, תשמע, טוב שבגויים רחמו. במלחמה, אל תהיה רחמן שלא במקום. הרי כי הוא ז"ל, המרדכי, מפרש הגויים אשר הם נבדלים מישראל ובאו מלחמה לישראל. על פי שהוא טוב, אל תאמין לו במלחמה והרוג אותו במלחמה. הרי הדברים האלו מבוארים, כי איך יהיו דבריהם סותחים שאמורים מורידים אותם לבור, אבל מפני כי דבריהם צריכים ביור והבנה, לכך האדם אשר ייקח דבריהם בהבנה ראשונה, שטחית הכוונה, אין עומד על דבריהם והוא רחוק כן? לכן בעצם, בואו נסכם, אומר המהר"ל, היחס של חז"ל אל הגויים איננו שלילי, כן? הביטויים הקשים שאנחנו יכולים למצוא, כן? זה ביטויים שהם... או עובדי עבודה זרה או מלחמה. אבל גויים בעצם, גויים הגונים, כן? ודאי שאנחנו צריכים להתייחס אליהם בצורה הגונה. הרב, עובדי עבודה זרה שהוא מדבר, זאת אומרת, זה אנשים שרק עובדי עבודה זרה, או שכל ההתנהגות שלהם היא שלילית. כי בן אדם אומר, שמע, אתה מאמין בזה, אני לא מאמין בזה. אני מאמין במשהו אחר, מה בגלל זה? תגיד להרוג אותי, ותגיד כאילו... לא, לא אמרו להרוג אותם. לא, גם מי שלא עובד עבודה זרה, אין להרוג אותם. לא, מורידים ולא מעלים, כל מיני... לא, זה המינים והאפיקורסים. זה המתנגדים, אנחנו נראה בהם. זה המתנגדים. זה אלה, כן? אבל באופן כללי, עובדי עבודה זרה, כמו שהוא הסביר, זה אלה שבעצם אין להם מכנה משותף איתך מבחינה מוסרית. אמנם, מה שעוד אמרו, תקנו חכמי ישראל בתפילותיהם דברים שאינם ראויים עד שאף כנגד המלכות דיברו. ואם היה דבר זה כמו שחשבו הם, היה דבר זה סותר דברי עצמם. כי ברכה זאת, כלומר, איזה ברכה מדובר פה? למלשינים ולמינים, אל תהיה תקרא. וכל הזדים כרגע עובדו חולדך וחוסן חמי קלטו, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר. אז אומרים, הנה, מדברים נגד המלכות. כלומר, עם ישראל הם אנרכיסטים, כן? הם רוצים שיהיה, לא יהיה מלכות. אז הוא אומר, זה לא יכול להיות. כי ברכה זאת, שהיא כלילת המינים, שמואל הקטן תיקן אותה ביבנה, לפני חכמים, כדי תבייגה של דת השחר. מי תיקן את הברכה הזאת? זה שמואל הקטן. והרי משנה ברורה, שמורה במסכת אבות.
הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראי שתקראו חיים ולאו. אז הנה, קודם כל דעליך, זה התנאים, אותם התנאים, הם גם אמרו שמה? הווה מתפלל בשלומה של מלכות. וידוע כי מה שאמרו הווה מתפלל בשלומה של מלכות, אין הכוונה שיתפלל על מלכות ישראל. אין? אל תגיד לי, לא, כוונה מלכות בדוד. שאם כן לא היה צריך לתת טעם, שאלמלא מוראי שתראו חיים בלאו. תראה את ההמשך. מה ההמשך? כי צריך שיהיה סדר בעולם. שעל מלכות ישראל יש לו להתפלל ששלום מלכות הוא קיום של ישראל, להמשיך שלומם וגדלותם ומותם והצלחתם. כלומר, על מלכות ישראל זה משהו אחר. צריך להתפלל שכדוש ברוך הוא, כן, ייתן להם עצה ובינה, כן, ורוח נכונה להנהיג את העם ולרומם אותם. זה מה שאתה להתפלל. אתה לא אומר, שאלמלא מוראי שתראו חיים. ולא, מה זה כל מה שאנחנו מצפים ממלכות ישראל? וכך מה שאמרו אבי מתפלל בשלומה של מלכות, היינו שער מלכות שאינו מישראל. ואם כן, איך התקנו לפי זה? אז אם כן, אז מה זה המלכות הראשונה מהרת ההכרות שבה? ולא זה בלבד, רק שיהיה נגד הכתוב, מה שהוזרנו על ידי נביאים, שיש לנו להתפלל בשלום המלכות, אשר הגלינו שם, שכך כתיב על ידי הנביא ירמיהו. כה אמר השם צבאות אלוהי ישראל לכל הגולה אשר הגליתי מירושלים בבלה, בנו בתים, ושבו ולתרוק גנות ויאכלו את פריים, קחו נשים והולידו בנים ובנות וקחו לבניכם נשים ובנותיכם תתנו לאנשים ותלדנה בנים ובנות ורבו שם ואל תמעטו ודרשו את שלום העיר אשר הגליתי אתכם שמה והתפללו בעדה אל השם כי בשלומה יהיה לכם שלום. הנה פסוק מפורש שמה אומר איפה שנמצאים התפללו. אני זוכר בתור ילד בצרפת לפני תמילת מוסף חלק מהקטע בצרפתית. מה מברכים בצרפתית? מברכים את הצרפתית, את מדינת צרפת, את הנשיא וכו'. כלומר, אתה נמצא במקום מסוים, תתפלל. זה המנהג של כל זה במרוקו הידוע, שהמלך של מרוקו היה מגיע אצל רבי שלום משאש בכל יום כיפור כדי לשמוע את הברכה שמברכים. איזה ברכה מברכים יום כיפור? מברכים ונותן תשועה למלכים, כן? אז מלך מרוקויה בא לבדוק שמתפללים עליו ומברכים אותו, כן? אז זה, מאיפה זה? פסוקים. ככה אלה יהודים, כן? כמובן, על אחת כמה וכמה במדינת היהודים שצריך להתפלל. הרי כי ציווה אותנו להתפלל ביד המקום אשר הגלינו שם אל השם. ואיך יתקנו לפי זה חס ושלום לעבור דברי נביא? אז ברור שבכל מדינה ומדינה אשר ישראל נמצאים שם, כן, דבר המלך ודתו מגיע לברך את המדינה. עכשיו, עד רבה, הזהירו אותנו חכמים לקבל עלינו מלכות בממשלת האומות. אחר שגזר שנברך שנהיה תחת רשותם, ראוי עלינו לקבל ממשלתם של לבטל הגזרה. פרק בתל כתובות, אמרינה, נשבעתי אתכם לתירושלים, שלוש שבועות האלו, למה? וכולי, אמר רב יוסי בר חנינא, אחת שלא יעלו ישראל בחומת הארץ, רוצה לומר ביד חזקה. ואחת שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל שלא ימרדו באומות, ואחת שהשביע הקדוש ברוך הוא את האומות שלא ישתעבדו מישראל יותר מדי, בצבאות ובעלות השדה, אמר רבי אלעזר אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם מקיימים אתם השבועה מוטב, אם לאו אני מתיר את בשרכם כצבאות וכעלות השדה וכו'. הרי גודל האזהרה שלא ימרדו במלכות אומות העולם, הנה כתוב אחד מהשבועות זה מה שלא ימרדו באומות, עד שיהיה חס ושלום בשרם בבקר כצבאות רגלות השדה. ואין ספק כי טעם דבר זה, שאחר שהנה גזירת השם יתברך שהיא ישראל תחת אומות, לא יבטלו גזירת השם יתברך בכוח שיהיה זה נגד הגזירה. כי אם יתפללו על מלכות של ישראל שתחזור, כמו שתקנו בברכת צמר דוד וברכה לירושלים עירה. כלומר, ברור שהיחס של חז"ל למלכות האומות הוא יחס חיובי. זה היחס. אז מה זה מלכות? הראשון. אבל עניין ברכה זאת מבוארת בעצמה. שנקראת קללת המינים בכל מקום שנזכרה ברכה זאת בדברי חכמים. לפי שנתקנה ברכה את ברכה זאת, סליחה, על המבטלים הדת והמתנגדים על הדת. כמו שדיברו שם, שבשביל המינים נתקנה ברכה זאת. אנחנו לא מדברים על גויים, אנחנו מדברים על המינים. כלומר, על המתנגדים. יש כאלה יגידו גם הממשלה שלנו. מה? טוב, אבל אנחנו מדברים על על המתנגדים, מי שעושים בדווקא כדי לעצר צעדם של ישראל. ודע, כי ביטול הדת על ידי ארבע הקטות. אחת, כאשר הדת הוא כבד על האדם ובשביקה, הוא יוצא מן הדת, שהוא רוצה ללכת בשרירות לב ואחר יצרור. אחד, כבד עליו. קשה.
וכמו שאמר הכתוב, פן יש בכם מישהו אישה ומשפחה או שבט אשר לא יבואו פנים היום עם השם אלוקינו ללכת להראות אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורי פורי ראש ולענה, והיה בשומרי דברי העלה הזאת מתבר ויבוא לאמור, שלום יהיה לי כי בשירות ליבי אלך, ולכך פורק עול הדת לעבוד אלוהיך. כלומר, למה הוא בעצם הוא פורק עול? האמת היא שבתוך תוכו הוא יודע את האמת. אלא מה? להיות גם יהודי וגם לאכול חזיר, זה לא הולך ביחד. אבל אם אתה עובד עבודה זרה, אתה יכול לאכול חזיר. אז בסדר גמור, אז אני עובד עבודה זרה. כן? זה מה שאמרו חז"ל, לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם עריות. כלומר, האמת היא, כן, שמבחינת האמונה, מאמינים עבורי. אלא מה? יש ברוך הוא לא מסכים עריות. טוב, ההוא מסכים? אז נלך עם ההוא. זהו, זה הסיבה. כן? כלומר, זה הסיבה זה התאוות. ואין סיבה זאת על ידי שהוא טועה בדעתו, רק שירצה ללכת בשירות ליבואר. ודבר זה מחליש הדעת, כי אחרים נמשכים אחריו. עכשיו, כמובן, הבעיה בדבר הזה, שזה מחליש את ה... זה עושה איזושהי תופעה חברתית. כי כל פרצה בקלות שיפרוץ עוד יותר, זהו הראשון. בסדר? זהו הראשון, כלומר, זה המקרה, הדין ה... הקטגוריה הראשונה. השני, כאשר יש בן אדם טועים במחשבתם ואומרים על מצוות התורה, כי אין הדרך של תורה מביאה הצלחה. יכול בני התורה להעביר מלב בני אדם שלא יעבדו על זולתו, וזהו יסוד התורה. והם טועים ואומרים כי דבר שהוא עבודת אלוהי נחה, הרי לאדם הצלחה יותר ממה שמביא אדם אל הצלחה הרחקה מן אלוהי נחה. ובשביל כך, אותם הטועים מפתים בעלי הדת ללכת בדרכם. כלומר, הקטע השנייה היא, הקטע הראשונה בעצם יודעת איפה האמת. אבל מה, מצפונית זה לא הולך טוב? הקטע השנייה, היא אומרת לא. אנחנו רואים בעיניים, יותר שווה לעבוד עבודה זרה. זה לא שווה לעבוד את השם. והקטע הזו, אינה כמו הראשון שהוא פורק הדת בשביל הנעת יצרו. ואין חפץ לפתות אחרים לדבר זה, מאחר שכל כוונתו אינו רק לכם בשרירות ליבו. ולא יהיה עליו עוד שמיים, למה לא לפתות אחרים? כלומר, בעצם, הקטע הראשונה, זה באמת... תן לי לחיות איך שאני רוצה. אני לא מתערב לך בתחבורה, אני לא נוסע בשכונה שלך בשבת, תן לי לנסוע איך שאני רוצה. אני רוצה ללכת לים בשבת. אני לא רוצה לקוף עליך, אני רוצה אני ללכת. בעצם, זה טענה ברמה, זה לא טענה אידיאולוגית בכלל. זה טענה, תשמע, אני רוצה ליהנות, אני לא נגדך, כן? הטענה השנייה היא, היהדות זה לא שווה. זה לא שווה. אנחנו רוצים משהו יותר טוב, יש יותר הצלחה כשאנחנו עושים, אני לא יודע מה. עובדים בשבת. כן, נרים בשבת יותר שווה. צריכים לעבוד בשבת, למה אנחנו מבטלים את זמננו? בואו נעבוד בשבת, זה יותר רווחי. אבל מי שחושב בדעתו כי כך טוב לאדם, הוא מפתה אחרים גם כן, כי חושב כי זו הצלחתו לפתות אחרים. כן? אנחנו חייבים להכניס בתוכן הלימודים של התלמודי תורה, מקצועות מסוימים. כי אנחנו חושבים שכך היא הצלחתו של האדם. בלי הדבר הזה, בלי החומרים האלה שאנחנו רוצים להכניס, כן? אנשים האלה הם אנלפביטים. מה, אפשר, בן אדם לומד כל כך הרבה תורה, איך יקיים עולם? אז הוא חייב ללמוד גם פיזיקה, גם אסטרולוגיה, גם פילוסופיה, גם מדע, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה. טוב, תשמע, ילמד שעתיים תורה ביום, מה נורא? בסדר? אז כלומר, מה הוויכוח פה? זה ויכוח יותר עדין. כלומר, אני לא מאמין בתורה שלך, אבל אני רוצה לקוף עליך, כן? פה אני רק אומר, תן לי לחיות. אני רוצה אתה שתחיה כמו שאני אומר, למה? יותר טוב בשבילך. יותר טוב בשבילך. יותר טוב בשבילך. כן? אתה מונע מהילדים שלך, כן? אפשרות של קדמה. אז אני רוצה להתערב לך בחינוך. השלישי הוא קנאת הדת. ומה שהדת עושה, חילוק בין האומות. עד שבשביל זה התחדש קנאה ושנאה לאותה אומה בכללה מצד חילוק הדת. כי כל אומה ואומה נתאחדה בדת שלה, ובדת היא אומה זאת. ולפיכך, מה שאמר בכל אויבי עמך, כי הוא לא אמר בכל אויבי הדת של ישראל, כי הם ישראל מפני הדת, ואם אין הדת, אין עם ישראל. הנה התנגדות השלישית מצד קנאת הדת. כלומר, ההתנגדות השלישית היא התנגדות בעצם אידיאולוגית, דתית לחלוטין.
זה דת מול דת מול דת, כן? דת מול דת. כמובן פה זה לא ברמה הפרטית, זה לא ברמה שהשפעה פנים ישראלית, זה אומה מול אומה כבר, כן? אנחנו נלחמים, כן? מלחמת דת, פשוט מלחמת דת. הכת הרביעית גם כן מתנגד לדת, אבל אינה מצד קנאת הדת שעושה חילוק בין בני אדם, רק מצד כי כל דת בעולם במשהו קבלת גזירת מלך מלכי המלכים, דבר זה בעצמו מתנגד למלך בשר ודם. כי אם גוזר מלך בשר ודם דבר שהוא נגד הדת, אין שום לגזירתו, רק מלך מלכי המלכים, ודבר זה ביטול גזירות מלכותו. הדבר הרביעי, שימו לב, הוא התנגדות שלטונית לדת. למי מקשיבים? למפקד או לרב? זאת השאלה. האם מקשיבים למפקד או מקשיבים לרב? ולכן יש פה מלחמת חורמה נגד היהדות. למה? כי בעצם המלחמה היא על מה? על השלטון. מי שולט? אם אתה אומר שהיהדות שולטת, אז המלך, המלכות, הוא בעצם רק מקום שני. כן? אם אתה אומר, ולכן למלך יש עניין להתנגד לדת. כן? למשל, משטרים כמו הקומוניזם, כן? או הנאצים, התנגדו מלחמת חורמה לדת. וכל דת זה היה נחשב כמה? מרידה נגד השלטון. כי בעצם קבלת הדת, עכשיו שם אז היה כל הדברים ביחד, כן? חשבו שזה מוליך את האנשים אחורה, זה לא מקדם וכו' וכו'. אבל בסופו של דבר השורה התחתונה הייתה בעצם, זה מרידה בשלטון. כי אם בעצם אתה מקבל עול מלכות שמיים, אז העול מלכות שלך הוא מוגבל. הוא מוגבל. ויש האדם שבכוח רוצה וחצר רפת בכוח מלכותו, עד אשר חפץ שיהיו בני אדם לגמרי תחת רשותו לשמוע אליו ולבטא גזירת מלך מלכי המלכות. וזה מלכות זדון נקרא, מפני שזה זדון ליבו רוצה למלוך עליו, ולהראות ממשלה יתרה שצריכים לקבל גזירתו ומה שהוא נגד גזירת השם יתברך, ואין זדון לב יותר מזה. כמו שעשו מלכים הרבה, גזרו גזירות על ישראל נגד אדם להראות ממשלתם עליהם, כן? בכל תקופת היוונים והרומאים, הגזירות היו בעצם להראות מה? אני השולט. הרי הגזירות היו נגד הדת, זה היה חלק מלומר מה? מי השולט פה? האם הקיסר הרומי או הבורא? כמו שעשו נבוכדנצר, לחנן שבע עזריה, ואנטיוכוס הרשע, שגזר על ישראל שלא ישמרו התורה, וכמה מלכים שגזרו לעבוד אותה, לעבור אותם על הדת. ואין ספק שעשו זה בשביל כשמירת הדת שגזירת מלך עליון מוציא בני אדם מרשות מלך בשר אדם, כמו שנדבר, מה אמר אמן לאחשוורוש? ודתי המלך אינם עושים. היו רוצים להראות ממשלה גדולה שצריך לשמוע את גזירתו לבדי גזירת מלך כול. הנה יש לך ארבע דברים שמתנגדים אל הדת ולא תמצא יותר. וכנגד הראשון תקנו אל תהיה תקווה, הם אותם שיצאו מן הדת כדי ללכת בשחירות ליבם, ובשביל כך היו פורקים עול הדת, ודבר זה מחליש הדת. וכנגד, וכל המינים כרגע יובדו, אותם שחושבים שיש הצלחה לעבוד אלוהים אחרים. מה הקשר אל תהיה תקווה? מה? מה זאת אומרת? מה זה למינים הם מנסים? איך זה עונה על זה? מה? אז עוד שנייה. כן? אז בוא נקרא את זה דרך. עכשיו, ככה. וכנגד הראשון תקנו, אל תהיה תקווה, הם אותם שיצאו מן הדת כדי ללכת בשירות ליבה. כלומר, הם מצפים, כן, לעשות מה שנוח להם. אז אנחנו אומרים, אל תהיה תקווה. כלומר, שלא תתמלא תאוותם. ובשביל כך היו פורקים על הדת, וזה מחליש עליו. וכנגד השני, בכל המינים כרגע יובדו, אותם שחושבים שיש הצלחה לעבוד אלוהים אחרים, והם מבטאים בן אדם אחר דעתם, וזהו ביטול הדת, ועל זה תקנו בכל המינים כרגע יובדו. כי המינים אשר נזכרו כאן, הם אשר חושבים כי עבודת אלוהי נכר הוא הצלחה להם, וזה נקרא מין. אז המין פה, הכוונה, אלה שמתנגדים לדעת, כי הם אומרים, זה לא שווה הדעת. זה, איך אומרים? זה האופיום של העם. כן? זה סם. זה מסמם את העם, זה לא מקדם את האנושות. וכך אמרו בפירוש בפרק בתרי דאורייתא, ואת זה צריך. כי נגד השלישי תקנו, בכל אויבי המלחמה מהרה יכרתו. אותם שהם שונאים עם ישראל מצד הדעת, ואם כן הוא שונא הדעת. כן? זה מדובר פה בעצם על הצד היותר לאומי שבא דת. ואם אמרו בכל אויבינו מהרה יכרתו, היה אפשר לחשוב כי התפילה על אותם שהם אויבינו מריעים לנו ומבקשים חס ושלום להכחיד שם ישראל מן העולם.
אבל אין הדבר כן כלל, רק התפילה מישהו אויב של האומה מצד שהוא שונא הדת. כי בדת הם ישראל לא זולת זה. כי אם אין דת שלהם אינם ישראל. ואין חילוק בין אומה לאומה רק מצד הדת, בגלל ששונא הדת אין ספק שכל מחשבתו לבטל הדת של ישראל. ברי הדבר הזה הוא ברור, שלא היו רוצים להתפלל על אויביהם, הייתה התפילה בכל אויבינו, אשר אויביהם לנו. אבל אויבי עמך, כלומר, מה ההבדל בין אויבינו ובין אויבי עמך? כלומר, אויבים למה שעושה אותנו לעם. מה הדבר שעושה אותנו לעם? הדת. יעל מישהו אויב לשם ישראל, בין כלל אומה. והוא שונא את ישראל מצד שיש להם דת, שהוא התברר גזר על עמו, כמו מלך שגוזר גזרותיו על עמו, ודבר זה מבוא. וכנגד הרביעי, אז לכן פה יש לנו קודם כל נגד התאוותנים, אחר כך נגד האידיאולוגים, אחר כך נגד הלאומנים, ואחר כך וכנגד הרביעי, שזה בעצם המלך שהוא רוצה שלטון בלי מצרים, הוא רוצה להרגיש שכולם כפופים אליו, תקנו מלכות זדון רשעה. וזה, עכשיו בעצם, מה הוא הסביר פה מה זה? הוא מלכות הרשעה מהרת עובד. מי זה מלכות הרשעה? זה בכלל לא הגויים. אלא מלכות הרשעה, הכוונה, מלכות ששמה דגלה להחריט את הדת. אז זה אנחנו מתפללים מהרת עובד. וזה כי כאשר יש מלכות זדון, אני לא רוצה שישמורו הדת לזדון גאותו, שלא נבנה משן ברד. אם לא כן, לא היה דבר זה מתנגד, לא ישמורו הדת. והרי המלאכים הקשרים הם אוהבים שמירת דת, כלומר אומר, תשמע, המלאכים אצלנו באירופה, המלאכים הנוצרים, באופן כללי, כן, לא היה גזירת נגד הדת היהודית, לא היו גזירות נגד הדת היהודית מצד המלאכים, כן, כלומר, לפעמים היו גירושים, כן, אבל לא היו גזירות שאל תשמרו את הדת, כי היה כבוד לעצם שמירת הדת, כמו שהמלך לא התנגד לכנסייה, גם המלך לא יתנגד ליהדות בתור יהדות. זה המלכים, המלכים הקשרים, כן? שבזמנו, כן? לא יתנגדו ליהדות בתור היהדות. לא כמו נבוכדנצר והרומאים וכו'. אבל המצרים הראשונים. מה? המצרים בהתחלה שלהם, זה היה מסוג אצלם. זה היה מרובה. לא. גם במסעות הצלב. לא היה דיון של לבטל את המצוות מהיהודים. זאת אומרת, הדיון היה, תתנצחו. זה משהו אחר. זה יותר הצד הפן השלישי. יש התנגדות בין עם לעם. כלומר, אתם יהודים בגלל היהדות שלכם, בואו תתנצחו. אבל לא היה, תישארו יהודים, אנחנו לא רוצים דת. לא רוצים דת. רוצים שהדת זה האמונה במלך. לא היה דבר כזה. זה חילוק אבל שהוא מאוד... זה חילוק, כמו שאמרתי, תראה, מצינו את זה, לא, זה מאוד משמעותי. זה החילוק למשל, שבעצם אתה רואה בתקופת, כמו שאמרתי, בקומוניזם, כן? יש, לא רוצים דת בכלל, לא רוצים שום דת. לכן יש התנגדות לכל משהו דתי. אנחנו לא אומרים לך תתנצל, אנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים שתהיה דתי. מבין? זה לא התנגדות לאומנית מצד... בין נוצרים לבין יהודים. זה, אנחנו לא רוצים גם נוצרים. אבל זה בדיוק אותו הדבר, כי גם קומוניזם זה דת. נכון, אבל מה הדת? דת השלטון. לכן כל הקומוניזם, את הידע מלווה בעצם בהדרת השלטון. שזה ילנין וסטלין וכדומה. תמיד יריצו את את השליט. זה לא היה גם בתקופת כל המלאכים שעשו פסלים שלהם, ותשתחררו בפסל? לא. תשתחוו לפסל, כן. זה שתחוו אליי. כן, זה באמת נבוכדנצר. על זה הוא אמר, זה מחות זדון הרשע. אבל זה לא תשתחוו לפסל, כלומר, אני לא רוצה שיהיה לכם דת אחרת, אני הדת. כן? אני הדת. זה ה... אני הסיטין. כן? זה הבעיה, זה פרו. אני הדת. כן? אבל במלאכים שבימי הביניים, באירופה, זה לא אני הדת. הפוך, המלך הוא חלק מהדת, המלך מקבל את הסמכות שלו מכוח הדת, כן? המלכים היו נמלכים, היו זה, מוכתרים על ידי מי? האפיפיור. האפיפיור הוא זה שמרתיר את המלך, כי המלך מקבל את סמכותו על ידי בחירה אלוהית
והוא חלק, הוא מקבל את כוחו מהדת. לכן הדת והשלטון הלכו ביחד. אז לכן הייתה יכולה להיות רדיפה של היהודים בתור יהודים, תבואו תתנצרו, אבל לא רדיפת הדת בתור הדת. בסדר? לכן היו מסעות צלב, אבל לא היה אסור לשמור שבת. אסור להיות יהודי. זה יכול להיות. אבל אין אסור לשמור שבת. אתה מבין את החינוך? כן. לכאורה אנשים היום, אם יש אנשים שמנסים לנתק בין דת למדינה, אומרים כאילו, כל מה שבתורה זה על, כאילו עכשיו שיש פה מדינה, הניתוק בין דת למדינה, זה נכנס בחלק הרביעי פה? לא, לא. ניתוק בין דת למדינה לא נכנס בחלק הרביעי. בדרך כלל הניתוק בין דת למדינה זה נכנס בחלק הראשון. כלומר, תן לי לחיות מה שאני רוצה, תחליט את הדת שלך לבד. זה לא דווקא בגלל יצר או משהו, יש להם אידיאולוגיה שהם אומרים, אנחנו... כן, אבל האידיאולוגיה... יכול להיות. יש פה חוק מדיני. יכול להיות, אבל זה לא הנקודה. זה לא מצד השלטון של המדינה. הדוגמה יותר חזקה, כמו שאמרתי, זה מי השולט, המפקד או הרב. יש רצון שהמפקד הוא זה ש... הוא זה שיחליט. מה? זה החלק הרביעי. המפקד או הרב. כלומר, דרך אגב, זה לא דווקא הרב. זאת אומרת, זה יהיה כל סמכות שהיא לא שהוא לא המפקד. שהוא לא המפקד. כן? עכשיו, זה מאוד נקודתי, כי כולם מסכימים שהמפקד הוא גם לא הכתובת. בעצם, זה, המפקד זה בעצם שלטון החוק. שכאשר שלטון החוק זה משהו מאוד מאוד ככה רחב, אבל זה הרעיון. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להתנגד לחוק. כן? תמיד השאלה שמופיעה בצבא, בסדח, כן? בסדרת חינוך, כן? מה נקרא פקודה בלתי חוקית בעליל? בשבילנו, פקידה בלתי חוקית בעליל. כל מה שנוגד את ההלכה, זה פקודה בלתי חוקית בעליל. זה לא משנה אם אתה אומר לי, תשלים, תעשה השלמת ציוד, או תגיד לי, תהרוג. מבחינתי שניהם זה פקודה בלתי חוקית בעליל. כן? בצבא מוגדר פקודה בלתי חוקית בעליל, פקודה שמתנוסס עליה דגל שחור. כאשר הדברים כמובן לא מוסברים, אלא הכוונה היא שכאילו משהו שייך למוסר הבינלאומי. המוסר הבינלאומי. שגם זה לא ברור. כי מוסר בינלאומי, כן, לפעמים במלחמות הצבאות מתנהגות בצורה מאוד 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 לא פשוטה. אבל לכל פנים, זאת הנקודה. אבל זה נקודתי, כן? זאת הנקודה. זאת אומרת, פה הנקודה היא תחרות על השלטון, כן? על השלטון. עכשיו, בצבא, כן, או במדינה וכו', מדובר על משהו מאוד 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 נקודתי מצד תועלתי גם כן. כי בסופו של דבר, אף אחד לא באמת מצד תועלתי שתהיה תפה של המפקד. כן? אלא הנקודה היא, שבעצם אומרים, תשמע, צריך שיהיה בצבא, צריך שיהיה מפקד אחד. אי אפשר לנהל צבא עם... כלומר, פה הנקודה השלטונית חוזרת לנקודה, נקרא לזה הראשונה, או השנייה, אנחנו צריכים להסתדר. הדת פה מקלקלת לנו את ה... את העבודה. אבל אצל נבוכדנצר זה בעצם הדת היא האויב, כי הדת מונעת את הכנעת לבבות האומה אל המלך. אבל מלך זדון כוונתו למשול בני אדם אף נגד הדת. כך אמרו בתפילה על הניסים, כשעמדה מלכות יוון הרי שעה על עמך ישראל להשכיחם תורתך או להבהירם בחוקי רצונך, והשם יתברך מסר זדים מילאו ביד העוסקים בתורה, כמו שאמר שם, והוא פירוש התפילה באמצע. לכן למינים ולמלשינים אל תהי תקווה וכו', לא מדובר על הגויים, אלא מדובר על מי? על המתנגדים אל הדת. עכשיו, על המתנגדים אל הדת ומשפיעים בעצם, כן, להחליש את הדת. אז כנגדם יש איזשהו תפילה, כן, שמזימתם לא תישא פרי, כן? אבל אל תלמד מפה לגבי שאר הגויים. ואולי יאמר האדם כי לא נמצא בזמן הזה אשר חפץ ומבקש להעביר על דת. תגיד, טוב, אבל אצלנו הגויים, המלכים שלנו פה הם מלכים טובים, כן? זה לא שבאמת המערב חושב שהם הכי, שהם מלכים נחמדים וחביבים, אלא הכוונה היא, זה לא
המלכויות פה הן מלכויות סך הכל הגונות. אין זה קשה, כי התפילה היא נמצא כך, וכך אין תפילות הרבה, כי התפילה היא דבר קבוע, כך אם נמצא דבר זה. והרי הדבר הזה הוא מבואר בכל דברי חכמים, שברכה זאת לא נתקנה רק על המתנגדים לתורה. ולכך יש בברכה זאת כף תת אותיות כנגד כף זין אותיות התורה, וכנגד התורה שבכתב ותורה שבעל פה. הנה, פרפראות לחוכמה גם כן, עושה לנו המערד. כף זין אותיות של... כף בית ו... כף בית אותיות, כן. במצפה. כן, במצפה. וכאשר העניין בלו הדברים, כך יזדו הברכות הזאת על מי שבא נגד הדת וחוכמה נפלאה, כמו שמצאתי בספרים, שברכה זאת נתקנה על מתנגדי הדת, והם ארבע מדרגת זו אחר זו וכו'. אם כן, המערד פה הסביר לנו את הדבר הזה של למלשינים ולמינים, ומכאן ואילך, עד סוף הספר, אנחנו נסיים עכשיו, כן, המהר"ל בעצם מסכם ואומר לנו, כן, הוא לא מוסיף עוד נקודות, זה מה שהוא מוספה, מה שהוא מסכם, זה בעצם, דעו לכם, כן, כל דברי חכמים הם טובים ונאמנים ואמיתיים, והוא גם מוסיף פה בקטע הבא, הוא מוסיף את הקטע של לעשות את ההבדל בין הרשעים לבין הרשעה, כן, של הסיפור המפורסם עם רבי מאיר, יתאמו חטאים מן הארץ ולא חוטאים, ובעצם הוא אומר על זה בעצם עיקר התפילה שלנו, על יתאמו חטאים, ובעצם כשתמצא בעצם דברי חז"ל, אתה תצטרך להתבונן טוב טוב למה הכוונה. כי על אף שלפעמים יש ביטויים חריפים, כמו טוב שבמצרים הרוב, כן? אבל תבין למה, תבין למה הכוונה, אז הוא ככה הוא רומז, וזה תמיד הבעיה של אנשים, שהם לומדים בצורה שטחית. אם היו לומדים תוספות ומרדכי, אז היו יודעים שהם מה הכוונה של הגמרא. אבל דרכם של המקשים, שהם לומדים בצורה שטחית, מקשים קושיות שטחיות, ובונים על הקושיות השטחיות, כן, טילי טילים של הנחות. אבל זה לא ככה, צריך ללמוד בצורה מעמיקה, לרדת לעומק דברי חז"ל, וכשאתה יורד לעומק דברי חז"ל, אז כולה פולח יפה רעייתי ומום אין בך, וזה בעצם, בזה מסיים המהר"ל את הספר, וזה בעצם כל העניין של הספר הזה, להראות לנו עד כמה דברי חז"ל הם דברים נפלאים ומדוקדקים. בסופו של דבר הספר הזה הוא הזמנה, כן, אלינו להתייחס לדברי חז"ל בצורה מעמיקה ולהיות זהירים, לא לקחת לא ביטויים ולא אגדות בצורה קיצונית. אפשר לשלוף המון ממרות מחז"ל לכל הכיוונים, דרך אגב, כלומר אפשר להשתמש בזה בניגוח, אבל אפשר להשתמש בזה בצורה, נקרא לזה דתית, אבל זה לא בצורה מדויקת, לא לזה התכוונו, לא לזה התכוונו חז"ל, אלא דברי חז"ל באגדה ובהלכה צריכים מיתון והבנה עמוקה כדי להבין כל דבר, איפה הוא צריך להיות, מה מקומו ומה שעתו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.